כבר מוכן? להתפלל רחמים? הכל מוכן. הכל מוכן. אפשר לזה, נפנה את המקום, אפשר לקבל איזה חומש, אם יש פה חומש, אותיות מחכימות. נדבר בענייני דיומא. היום זין אדר, קריאת משה רבנו עליו השלום. יש מי שאומר שמשה רבנו נפטר השנה מעוברת בזין אדר א'. ומרן חושש לזה וכותב בשולחן ערוך צריכים לענות בשתי הימים. מרן מסובר שההילולה של הצדיקים זה לא לעשות הילולה באכילה בסעודה, אלא להתענות. נפטר משה רבנו. הרשב"י לא חושב ככה. אז על כל פנים, רואים כלומר בנקודה הזו, שכאילו חוששים לדעה הזו שדווקא בזין אדר א'. זה לא נקרא שצריכים לחכות לזין אדר א'. גם עכשיו זה משה רבנו. מתי זה הרב? היום? ותמיד בפרשת תצווה, סמוך ונראה לפרשת תצווה, פטירת משה רבנו. ולכן אומרים חכמים שתחפש את משה רבנו ותצווה לא תמצא אותו. כל הפרשיות, ויאמר השם אל משה לאמור, וידבר משה אל העם, לא פעם אחת ולא שתיים ולא שלוש, מוזכר שמו של משה רבנו. ואילו ככה תצווה לא נעלה. אז אומרים, הטעם פשוט. לרמוז שהוא בפרשה הזו הוא מסתלק, הוא לא נמצא. החכמים דרשו דרשה אחרת. כיוון שמשה רבנו, כשנכנס לעובי הקורה, לכפר על מעשה העגל, אמר לקדוש ברוך הוא, ואם אין מחל הנה מספריך שכתבת. השם אמר לו, הרף ממני והשמידני, ואעשה אותך לגוי גדול. הקדוש ברוך הוא משתמש במשהו חזק מאוד. אם נותנים לאדם איזה משהו, קודם למשוך אותו לבשרצים. אבל משה רבנו לא נמשך. אעשה אותך לגוי גדול. השם אמר לו, ריבונו של עולם, אני חלק מעם ישראל. אתה רוצה להשאיר אותם? תשאיר גם אותי. אתה רוצה למחות אותם? גם אני בפנים. אני לא מספר לכם דבר. אז אף על פי שהשם נבהל מהתשובה שלו, כביכול, אנחנו מדברים מקום, לפי הפסוקים שכתוב בתורה, ואמר לו, אתה יודע משה, מה? סלחתי כדבריה. בגלל הדברים שלך, אני סולח להם. משאיר אותם. אבל משה רבנו יצא לו מהפה, פה קדוש כמו משה רבנו, יצא לו מהפה, מחל הנה מספרך, אז חייבים להתקיים. אפילו קללת צדיק על תנאי. מילה לא במקום, אפילו על תנאי. הנה, פרשת תצווה נמחק שמו של משה רבנו. כמה צריך האדם מאוד להיזהר בדיבור. הדיבור של האדם הוא קודש. הרי מה נקרא אדם? מדבר. יש דומם, יש צומח, יש חי, יש מדבר. כל המהות הפנימית של האדם זה מדבר, זה הדיבור. אם לא תשמור על הדיבור, אז מי אמרת? לא בן אדם. הן זה הן, לאו זה לאו, שעה זה שעה. אדם חייב להיות מדויק. כל דבר להגיד, אם יוצא השם, בעזרת השם, אני לא יודע. אף פעם אל תקלל, אף פעם אל תגיד דברים, שאחר כך תחזור לך. זה עיריות, אתה מוציא אותם, אתה לא יכול להחזיר. תשקול טוב טוב לפני שאתה מדבר. מי לנו גדול ממשה רבנו, זכה בזכת הרבים, הנה, פרשה אחת נמחק. חל הנה מספרך. כל פרשה ופרשה זה כמו ספר. גן ספרים. בתורה יש בה גן עדן, גן, כלומר 53 פרשיות. אז הנה פרשה אחת, הוא לא נמצא. אבל הזוהר הקדוש
דרך אחרת הייתה עמו. הזוהר הקדוש אומר שבפרשה הזו נמצא גדולתו ומעלתו של משה יותר מכל מקום ומקום. שהרי, מה כתוב בפרשה? ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתיק למאור לעלות נר תמיד. א', מה זה ואתה תצווה? ואתה תאמר, ואתה תדבר עם בני ישראל ויקחו אליך. מאיפה באה המילה הזאת תצווה? מילה נדירה בתורה. למה היא דבוקה פה? למה היא נמצאת פה? ב', מה זה ויקחו אליך שמן זית זך? מה זה פרה אדומה? בפרה אדומה כתוב ויקחו אליך תפרה אדומה תמימה אשר לא ענה על האור. חזר ממה זה ויקחו אליך? לך גיליתי, לאחרים לא גיליתי. סוד פרה אדומה ביקש שלמה המלך לדע. אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. ושלמה הגיע לחוכמה כמעט כמו משה. שלמה למשה. הוא התקרב לדרגה של משה. אבל לא כמו. את זה השם גילה רק לאחד. מילא מתאים ויקחו אליך. אם הם יעשו לבד, הם לא יודעים את הכוונה האמיתית, אז יחסר במהות שלה טהרה של פרה אדומה. עד כדי כך זה מגיע, שכל הפרות שעשו אחרי משה נקראים על שם משה. למה? כי אחרי שגמרו לעשות, לוקחים קצת מהאפר של פרה של משה ששירו אותו לדורות הבאים, למשמרת, ולוקחים ממנו ושמים, כאילו אומרים, ויהי נועם השם אלוהינו עליהם. אנחנו מכוונים כל הכוונות שקיבל על דעת משה רבנו, ושמים את האפר של פרה של משה. אז רואים שבאמת בפרה אדומה יש עניין להגיד, ויקחו אליך, אבל פה בשמן זית, מה הבעיה? למה צריכים להביא שמן זית למשה רבנו? תביא לגזבר וישים את זה, מתי צריכים להביא, לוקחים מדקים. למה ויקחו אליך? ויקחו שמן זית זך. לעלות נר תמיד. אומר הזוהר הקדוש, אתה יודע מה זה המילה תצווה? לשון צוותא. התפשטותי למשה בכל דרה ודרה. ואתה תצווה את בני ישראל. אתה תלך איתם בכל הדורות. התפשטותי למשה בכל דרה ודרה, בכל צדיק, בכל חכם, בכל יהודי ויהודי, כל הדורות. וזה בשביל ויקחו אליך שמן זית זך. לעלות נר תמיד. הנשמות נקראים נר השם נשמת אדם. עם ישראל נקראים בניך כשתראה זיתים. הזית זה הגוף של עם ישראל. והשמן שיוצא זה הנשמות של עם ישראל. ויקחו אליך שמן זית. תיקון כל הנשמות עד סוף כל הדורות תלוי במשה רבנו. לכן משה רבנו אין לו מנוחה, אין לו קבורה, אין לו... משה רבנו כל דור ודור צריך, כמו שבדור הראשון של עם ישראל, הוא הוריד תורה לישראל ולימד תורה לישראל, הוא צריך לבוא לכל יהודי ולמד את התורה. התפשטותי למשה בכל דעה ודעה. נו עכשיו, זה נקרא פרשה שמשה לא קיים בה, נעלה ממנה, או זה העוצמה הכי גדולה שיש למשה. נחדד את זה יותר. מה זאת אומרת שמשה רבנו יהיה הגדול שבגדולים? איך הוא מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מסכים איתו? כלומר, לא ייתכן לילוד אישה לסתור דברי אלוקים חיים של הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לבקש, יכול להתחרן, אבל לא מובן. השם אמר, אני רוצה למחות אותה. ואותך אני אעשה לגוי גדול. כן? והוא אמר לו, מחר הנה מספרך. אני לא רוצה להיות גוי גדול. עם ישראל זה... הוא לא התנגד למה שהשם רוצה.
רק אמר שאני לא רוצה כלום, אני אהיה חלק מהם. והשם אמר לו, סלחתי כדבריך. אז מה פירושו של דבר? סלחתי כדבריך, ואז דברי אלוקים חיים שאמר, השמיטן, הם חטא עם ישראל, איפה הלכו? עם ישראל נשארו. לא ייתכן, הקדוש ברוך הוא, לא ייתכן שיחזור בו במה שאמר. אז הזוהר הקדוש מסביר דבר נפלא. הוא אומר שבעצם, זה כתוב בדברי חז"ל, בגמרא, שמשה קיבל תורה מסיני. רק משה קיבל את התורה. והוא נהג בטובת עין ונתנה לישראל. כלומר, הקדוש ברוך הוא, בלוחות הראשונים, כשהיה מעמד נשגב של פסקז ואמתם, היו זכים וטהורים, והם בעצמם היו משה. אז השם נתן להם תורה ישיר, אנוכי השם אלוהיך, לכל אחד ואחד השם נתן את התורה. אבל כשחטאו בעגל ונפגעו, פסול לך, כבר הלב שלהם זה לא היה מהשמיים, הם לא היו כל כך רוחניים. אז אי אפשר לתת להם תורה. אין, התורה לא תיכנס. בצורה הזו. אז מה הקדוש ברוך הוא אמר? אמר לו, נמחה אותם, נעשה משהו חדש. נעשה אותך הרבה גדול. משה התנגד. אז מה יעשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו, טוב, אתה יודע מה אני אעשה? אני אמחה אותך בתוכם. ואני נותן רק לך. אני לא מכיר אותם, אני מכיר אותך. אתה תצטרך התפשטותי דמשה בכל דרה ודרה, אתה צריך להימחות ולהתחבר להם חזק, שאני נותן רק לך תורה, ואתה תיתן להם. אז זה ואתה תצווה, בעצם יקחו אליך, כל הנשמות יבואו אליך, אתה תתפשט בכל נשמה, בכל דרה ודרה, בכל צדיק, בכל יהודי. אז פה רואים מעלתו של משה רבנו עליו השלום, איזה מעלה, איזה גדולה. אתה תצווה את בני ישראל. כאילו משה רבנו לא קיים, אבל הוא קיים בצורה הכי חזקה שיש. זכרו תורת משה עבדי, לעולם היא נקראת על שם משה. ולא ידע איש את קבורתו. אפילו איש לא ידע את קבורתו. אפילו משה רבנו לא ידע את קבורתו. כי משה רבנו זיכך את הגוף שלו. הוא היה במדרגה של אדם הראשון קודם החטא. הוא לא חטא בעגל, הוא לא היה בכלל במצב של למטה. אז הוא נשאר בטהרת הקדושה העצומה של לוחות הראשונים. אז אפילו הגוף שלו היה נשמה. העוצמה של הגוף שלו הייתה כמו נשמה של דור המדבר. לכן יכול להתפשט בהם. אז לכן כשהוא הסתלק מהעולם, הגיע זמנו של הנשמה, הסתלק גם הגוף על היחד עם הנשמה. אין מה לקבור, לא ידע איש לקבור, אין פה גבולה גשמית בצורה פשוטה בתוך הגוף, בתוך האפר של האדמה. ובזה אפשר לבאר מה אמר שכתוב בגמרא, בבא בתרא, בסוגיות של צדקה. הגמרא אומרת, גדול העושה צדקה בסתר יותר ממשה רבנו. הייתכן? מה משה רבנו לא עשה צדקה בסתר? מי יכול לעשות מה שעשה משה רבנו? משה זכה בזיקת הרבים. הוציא את עם ישראל ממצרים, זה לא ייתכן שיצאו. באותות ובמופתים. קרא להם את הים, והניסים של הים הם... אם היה 10 מכות, אז פה זה 50 מכות. אם היה פה 50, אז בעל הים 200 מכות. כלומר, העוצמה של קריאת ים סוף גדולה מאוד. יצאו מקריאת ים סוף, מה שעשה להם במדבר. מיליוני אנשים, נשים וטף, זקנים, ואיך אפשר להוציא אותם? מי ייתן להם אוכל? הוריד להם מים.
מי ייתן להם מים? בעירה של מרים, הוא בסוף בכל בזכות משה, ענני כבוד הקיף אותה. וגולת הכותרת והעטרת, זה התורה שהוריד מהשמיים. עלה לשמיים והוריד את התורה. התגושש במלאכי מעלה והוריד את התורה למטה. מה מותנה אותך על השמיים? ולאחר מכן 40 שנה במדבר, 40 שנה עקוד בדור. כמה התקוטטו איתו, וכמה הוא עבר בתוך 40 שנה אלה. ואיך הוא השאיר, איך הוא הנהיג אותם, ואיך הביא אותם עד לפתח ארץ הקודש. אז אנחנו, יבוא בן אדם, לוקח 100 שקל, או אפילו 1,000 שקל, או $1,000 או יותר, ועושה את זה בסתר. כמו שהגמרא אומרת, מה זה עושה צדקה בסתר? שהוא לא ידע למי הוא נותן, והמקבל לא ידע מאיפה בא הכסף. משליש את זה, נותן לאברהם, אומר לו, תראה, אל תגידי למי נתת, ואל תגיד לו מאיפה בא הכסף. תגיד שנתנו לך כסף, תגיד שאתה נותן, לא יודע מה תעשה. ובלבד שיהיה לשם שמיים. ועושה צדקה בסתר יותר גדול ממשה רבנו. איך אפשר? איך משה רבנו עשה צדקה בסתר? סכנתה. אלא לא מדברים להשוות את האדם עם משה רבנו. אין, לא שייך להשוות. משה זה משה. באים להגיד, ההתפשטות דמשה בכל דרה ודרה. וכל אדם, כשהוא מטה את ליבו לעבוד את השם לשם שמיים, בא משה רבנו ומסייע לו. אתה רוצה לשם שמיים, אתה לא יכול. הגוף לא ייתן לך. אתה לוחות השניים, לוחות השניים יש בהם שיגים, יש בהם זה המים, מושכים אותך לכיוון. אם אתה עושה לא לשם שמיים, בשביל גייבה, או למה לא תעשה? לא צריך לסייע לך, הגוף שלך יסייע לך. אתה רוצה בשביל תאווה, אתה רוצה בשביל כבוד, אתה רוצה בשביל פיסוק, תעשה כל המצוות. אבל אם אתה רוצה לעשות לשם שמיים, צריך שמשה רבנו יבוא אליך, ויסייע לך. אז אומר, בזוהר, והארי הקדוש אומר, כשמשה רבנו בא לאדם לסייע לו בלימוד, כשהוא עשה, רבי חנניה בן עקשיא אומר, משה רבנו מסתלק. גמרת את הלימוד, עזרתי לך ללמוד לשם שמיים, עכשיו אתה לא לומד, שלום. הוא הולך, אתה מניח תפילין, הורדת את התפילין, הלך משה של התפילין. גמרת את התפילה, הלך משה של התפילה. אם אתה נוטט לבך לעשות לשם שמיים, ניצות את פרשותו למשה, בא מסייעת לך. אבל צדקתו עומדת לה, בצדקה הוא לא מסתלק, אותו משה שבא אליך. למה בצדקה עומדת לה? הניצות של משה נשאר אצלך כל הזמן, אפילו גמרת לעשות את הצדקה. אבל צריך שיהיה לשם שמיים. העושה צדקה בסתר, זה לשם שמיים. כדי להשיג לשם שמיים, הוא עושה את זה בסתר, שלא יש שום פנייה. ואז בא משה רבנו. המשה שבא מצדקה, הוא גדול ממשה הרגיל. גדול העושה צדקה, גדול המשה שבא אליך, מהעושה צדקה בסתר, שהוא לא הולך את צדקתו אומרת לה, לא מסתלק, ממשה רגיל שבא אליך והוא הולך. אז מה רואים מפה את העוצמה של התפשטותי דמשה בכל דרך, בכל צדיק, בכל יהודי. העבודת הקודש שלנו קשורה ומחוברת למשה רבנו. ומי שרוצה להבין יותר, פשוט. זכרו תורת משה עבדי. התורה זה משה, ומשה זה תורה. אי אפשר להפריד ביניהם. הנשמה של משה זה התורה. כלומר, אנחנו לא צריכים להשתתח על קברו של משה. משה לא קבור, משה לא מת. הנה משה רבנו, הנה. אתה פותח את הספר ומשתתח על הספר, ללמוד, אז משה רבנו בא אליך. לא צריך לחפש אותו, אתה רוצה את השני, תלך עד למעלה. האמת שגם כל הצדיקים זה ככה. ההשתתחות הכי גדולה זה על הספרים שלהם. ואז אתה זוכר לניצול שלהם, אתה זוכר להידלק מהם.
אז אצל משה רבנו התפשטותה למשה בכל דעה ודעה, בכל צדיק וצדיק. מדרגתו של משה רבנו אין למעלה ממנה, גבוה מעל גבוה ועליהם גבוהים. מאמין לנו גדול ממשה רבנו. באמת, אפילו אבות העולם בדרגה לא הגיעו למשה, כמו שכתוב. וירא אל אברהם ושמי השם לא נודעתי להם. בעבודה הם עבדו קשה מאוד. כי בנו, אדם שבונה, פועל בניין, בפרט אם הוא בונה את היסודות, הוא צריך כאן בתוך האדמה עם מגפיים, בוץ וזה, וליצוק. זו עבודה קשה. משה רבנו, הוא בנה את הקומות הגבוהות, זה הכל, רק מרכיבים את זה וזה, ועולים למעלה. אז הדרגה של משה היא גבוהה מאוד מאוד. בעצם, דרגתו של משה רבנו, אומר הרמב"ן, היא דרגה שאין כדוגמתה. כי אנחנו מאמינים אמונה מיוחדת במשה. חוץ מהאמונה בכל הנביאים, אנחנו מאמינים שנבואת משה רבנו למעלה מכולם. אדון הנביאים, אספקלריה מאירה. למה? כי הוא מוסר לנו את התורה. אם משה רבנו יהיה לו איזה משהו מוסתר, משהו לא זך, אז כשהוא ייתן לנו את התורה, גם היא תהיה ככה. היא תהיה אחד ושלום. הוא צריך למסור לנו, כי בין תורה ומסרה. התפשטות למשה צריכה להיות כביכול התפשטות של הקדוש ברוך הוא. דרך הנשמה של משה, אין סוף ברוך הוא, שהוא התורה, מתפשט בכל אחד ואחד. משה רבנו הוא האמצעי. ואין לנו, אסור לנו שיהיה אמצעי, חוץ ממשה. האמונה שלנו מבוססת שאין אמצעי. אתה עובד את השם. אבל פעם אחת, ביציאת מצרים, בשביל נתינת התורה, הקדוש ברוך הוא יצא דרגה מיוחדת שהוא איש האלוקים. מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש. כלומר, הוא היה נראה כמו איש, אבל בעצם שכינה מדברת מתוך גרונו. לא היה לו שום מחיצה. הקדוש ברוך הוא ראה בו, זה מה שבאמת חטאו בעגל. למה חטאו בעגל? הם רצו דרגה קרובה למשה רבנו. הם אמרו, אנחנו לא יכולים, מופשט, הקדוש ברוך הוא זה מופשט, אנחנו רוצים משהו לחוש את הקדוש ברוך הוא. כמו אצל משה רבנו, רואים את הקדוש ברוך הוא. ואהרון לא יודע להסביר להם שאין דבר כזה, זהו. זה פעם אחת, חד פעמי. אם משה נסתדר, צריכים לחפש מנהיג, שינהיג אתכם בדרכי השם. אז לכן הם חטאו בעגל. מצאו דמות עליון בלוויה, בתוך גוף. משה רבנו, כיוון שהיה ענב מכל האדם, משה רבני האדמה. כל הענבים הכי גדולים, עפר ואפר, שאמר אברהם אבינו. כל האנשים שהם, הוא יותר ענב מכולם. מה? כלום. ואנחנו מה? למה? בשביל הגילוי שמתגלה דרכו, אסור שהוא ייקח ויעמעם את זה. שהוא ישתמש בזה, כי זה יתערב עם האישיות שלו. אם זה יתערב עם האישיות, אין לו אישיות. האישיות שלו זה בלתי להשאיר בדו, אין כלום. אנחנו מה? הענב מכל אדם של בני אדם. התפשטותה למשה. אז מילא, מובן מה זה התפשטותה למשה בכל דעה ודעה, בכל צדיק, בכל... לכן כתוב בגמרא, היו אומרים אחד לשני, משה שפלי כמה. קראו לו רב הונא, רב ששת, רב חסדא, אומרים לו, משה, מה? ראו בחידוש אמת. אז אמרו לו, אתה משה רבנו, התלבט מתי, לא אתה אמרת כמה. זה משה שפלי כמה. אמרו לו, בזבול, היום לא נשמע בזבולון, שפלי. וצריכים גם אותו קצת שירות. זה בזבולון שלנו, איש החסד של כל קהילתנו. אני קרא שאני מברך אותו, ואת אשתו, ואת כל המשפחה, ואת כל הקהל הקדוש הזה, שנזכה להתפשטותה למשה, ולא יהיה, שלא תצא, שאנחנו נזכה להתפשטות האמיתית. רבותיי, נגמרו ימי השובבים, עכשיו צריך לקחת את עצמנו בידיים ולהתחיל שמשה יתפשט בנו ואנחנו נתפשט בו. איך הוא לדבר בפי, ללמוד, בבקיאות, וגם לעצור השוב, גם בעיון, לעצור השוב, וגם כל חלקי התורה.
כן, ללמוד הכל, כמה שיותר, לתפוס את משה רבנו אצלנו. התורה זה משה, ומשה זה תורה זכרות, תורת משה עבדי. זה, אין לנו שיעור על התורה הזו, ולא תשתנה, עד ביאת הגואל, עד בכלל. והשם יגלנו גאולת עולמים, גאולת הכלל והפרט, אמן כן רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יברא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.